כן, אז מה כך, חברים כאן, זה בעצם החדש, שזה מה אני אומר אתם, איך עושים נוליון פסיבול. טוב, אז מה שצריך זה נוליון פסיבול, זה פסיבול, אוקיי? וזה סוויץ' פה, אוקיי? שמים את האצבעות פה, לא פה, אלא פה, ועושים ככה, לא ככה, אוקיי? ואז אתם עושים את הפופ, ואז אתם פותחים, פופ טיפה חלק, ואז אתם פותחים את זה עד לשם, אוקיי, עד לפה, אתם רואים שהאצבע כבר תצא, אוקיי, ככה, ככה, ואז זה פשוט יסתובב, ואז אתם פשוט צריכים שזה זה, ככה פשוט, תעשו ככה, טאק, אוקיי, ואז זה פשוט יסתובב לבד. טוב, ואם לא נתם לעשות אותו, אל תשכרו לי, חשבים לרוץ, תנו שיח, תנו לייק, תנו סאב, ויאללה ביי.